היי אלן, היום אני אדגים לכם איך לעשות פונט משלכם בצורה מהירה וחינמית דרך אתר בשם קליגרף. אז קודם כל אתם נכנסים לאתר קליגרף, פותחים חשבון בצורה חינמית ולוחצים סטארט-אפ. לאחר ואתם נכנסים לתוך האפליקציה של האתר, אתם לוחצים על ה-Create Template, מוצאים את השפה בלשונית השפות, עברית, ועכשיו יהיה לכם פה למעלה Download Template. לוחצים על זה. יהיה לכם פה כמה אפשרויות להוריד את זה ב-PDF או PNG, ואם אתם רוצים שיהיה ברקע את האותיות העבריות או לא, לצורך שזה יהיה הרבה יותר קל בשבילכם, אני מציע לכם ללחוץ כן, ותעשו דאונלאונד. עכשיו הוא יציע לכם את הלינק להורדת הטמפלייט, תלחצו על זה. כמו שאתם רואים זה פותח לכם דף עם קוביות שבתוכם אתם תציירו את האותיות שלכם, תורידו את הטמפלייט, תנו לזה שם, אני אקרא לזה תבנית. עכשיו אתם נכנסים לאילוסטרייטור ועושים אופן ופותחים את ה-PDF שהורדתם כרגע. מה שאתם רואים זה פשוט קובץ רגיל שאתם בפנים מציירים את האותיות שלכם במקומות הנכונים, אני כבר עשיתי את זה בשבילכם. מה שאתם רואים איפה 6א, אני ציירתי עם פנטול א' ב' ג' ד' בכתב יד יפה כזה. לאחר וסיימתם לעשות את כל האותיות של א' ב', פשוט תשמרו את הקובץ הזה בשם כלשהו, New Font, Save PDF, אוקיי. עכשיו אתם חוזרים לאתר, לוחצים על My Fonts, Upload Template, ומעלים את הקובץ PDF שהרגע יצאתם מ-Illustrator, Upload Template. ייקח לו כמה רגעים להעלות את הקובץ, וכמו שאתם רואים הוא מזהה את כל האלף בית, מהטמפלייט שיצרתם כרגע, אז פשוט תסתכלו שהכל נראה כמו שצריך ותעשו Add Characters to your Font. וכמו שאתם רואים עכשיו הוא מציג לכם את כל האלף בית שלכם, וכדי להוריד את הפונט למחשב פשוט תלחצו Build Font. תנו לזה שם New Font Build, ייקח לו גם כמה רגעים לעשות את זה. וזהו, הפונט שלכם מוכן לשימוש, אתם יכולים להוריד אותו בתור TFF או OTF, ואחר כך להתקין למחשב שלכם ולהשתמש. כמו שאתם רואים, הפונט שעשיתי לפני זה, שזהו, הוא שמור אצלי בתור Ghost ID, והוא נמצא ברשימת הפונטים כמו כל הפונטים. מקווה שהבנתם איך לעשות עכשיו פונטים, ובהצלחה.